אהלן, אהלן ג'מאל. אומרים, למה יהיה טוב כשיהיה שר ביטחון מוסלמי? הרי הם לא יראו פגזים וטילים על שדרות ועל אשדוד ועל אשקלון כשיהיה שר ביטחון מוסלמי. למה? איך אמר אחמד טיבי? זאת המולדת שלי. אז אם עזה יראו עליו, מה הוא יעשה? הוא יכסח להם את הצורה. נכון? אז הם יפחדו ממנו. הוא ירים להם טלפון ויגיד להם, תשמעו, תיזהרו. טיל אחד יגיע לשדרות, לעזה או לכפר קסם, אני מוחק אתכם. אז יהיה לנו שקט 4 שנים. אז כנראה שזה יהיה טוב שאחמד טיבי יהיה שר הביטחון. ואני אגיד לכם, הנה, תשמעו, עובדה אמיתית. למה? הם מבינים רק כוח. בשנות הקיסרות והמלכות שהיה בעולם, לפני המון שנים, היה איזה בן של מלך שהתאהב בבת של ערבי עני באזור של עזה. והוא שלח לו שליחים ואמר לאבא, תשמע, הבן שלי התאהב בבת שלך, תביא אותה, נחתן אותם, אני אתן לך להיות מושל של עזה. הוא הסתכל עליו ככה, אמר לו, לך, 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 לא נותן לך את הבת שלי, ואל תבלבל את המוח. הבן של המלך, הנסיך הזה, נפל למשכב, נהיה חולה, לא אוכל, לא שותה. האהבה שלו כל כך גדלה לבת של העני הזה מעזה, שלא היה מוכן לוותר על אהבתו אליה. שלח לו עוד פעם שליחים, אמר לו, תשמע, אני אעשה אותך המושל של כל עזה, רפיח, חיל עריש וכל חצי האי סיני. ואני אתן לך מיליונים של מטבעות בזהב, ואני אעשה מטבע של זהב על השם שלך, וכל העולם יכיר אותך. אמר לו, לא נותן לך את הבית שלי, רוח מן הון. הנסיך כבר נשאר לו אולי לפי כל חוות המחשפים והרופאים, אולי שבוע לחיות. המלך הוציא הודעה איך אפשר להציל את הנסיך. מה עליו לעשות כדי להציל את הנסיך שלו? פתאום נכנס לו איזה תימני כזה קטן, יחיה עם פירות כאלה, אומר לו, כבוד המלך, אני סעדיה, ואני אומר לך, 1, 2, 3, הוא היה בן שלך יברי. אמר לו, תשמע, אם אתה מצליח, אני נותן לך עולם ומלואו. אמר לו, אין בעיה, תביא לי 2 גברים חזקים, ותן לי לעשות מה אני רוצה. נתן לו 2 גברים ג'ברים כאלה שומרי ראש, לקח אותם, נסע לעזה, נכנס לתוך הבית של הבן אדם, אומר לו, המלך אמר, עכשיו תחתן את הבת שלך עם הבן שלו. אמר לו, לא נותן לו, לא מסכים. תפסו אותו, אמר לשני השומרי ראש, לקסח לו את הצורה. תפסו אותו, שברו אותו, כסחו אותו, את הידיים, את הרגליים, את האוזניים, דם מהאף, קרעו אותו, הרגו אותו, פיצצו אותו מכות. אמר לו, תגיד, עכשיו אתה מסכים שהבת שלך תתחתן עם הנסיך? אמר להם, כן, תיקחו אותו, לא צריך כסף, לא זהב, רק תיקחו אותה, שהיא תתחתן איתו. ביום של החתונה, המלך היה כל כך מאושר, כי הבן שלו חזר לחיים, נהיה חזק, ובקרוב ייקח את המלוכה. הוא בא לערבי כזה שעל כיסא גלגלים, וכולו שבור, כולו מקסר ומרמד, אומר לו, תגיד לי, הצעתי לך להיות מושל, ים של מטבעות בזהב, לתת לך את חצי האי סיני, ולא הסכמת. וכשבא יחיא סעדיה התימני, הוא קסר רסק ושבר אותך לחתיכות, הסכמת. למה? אומר לו הערבי, תראה, כבוד המלך, כשאתם באתם, אתם דיברתם. כשבא התימני, הוא הסביר לי. אז עכשיו אתם מבינים למה אחמד טיבי יכול להצליח בתור שר הביטחון? כי הוא בטוח יסביר להם.
עם ישראל חי, קיים ובועד. חבר'ה, אני בטוח שהוא לא יהיה שר ביטחון, וזה הכל בדיחה, וזה הכל סטלבט. העיקר שנצחק ונהנה, ומי יודע מה, אולי ביבי ימשיך להיות ראש הממשלה. נקווה, נתפלל. אני אוהב אותו. I love you forever. Bye.